שלום לכולם, אני עמית, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, והיום אני אראה לכם איך מתקינים גרסת ניסיון של MATLAB על המחשב. אז בואו נתחיל. נכתוב במנוע החיפוש את המילה MATLAB, על מנת שנוכל להגיע לאתר של MATWORKS ולהוריד את גרסת הניסיון. במידה ואין לנו משתמש של MATWORKS, מומלץ ליצור כזה תחילה בעזרת האימייל של עבודה או מוסד הלימודים. נלך לחלקו העליון מצד ימין של האתר, ונבחר ב-Trial Software. נזין את פרטי המשתמש שלנו ונענה על מספר שאלות. לאחר מכן נוכל לבחור באיזו גרסה נרצה להשתמש וניתן לראות שיש הרבה חבילות להורדה. אני בחרתי בחבילת המטלאב אסנצ'לס שמכילה מספר חבילות הרחבה, אז בואו נראה איך מבצעים את תהליך ההתקנה. ניתן להוריד גרסת הניסיון בסביבת Windows, Mac ולינוקס, ועכשיו אנחנו נראה בעזרת כמה שלבים פשוטים איך מתקינים את זה על המחשב. מחכים שחבילת ההרחבה תרד, מייבאים את הקבצים לתוך המחשב, ופשוט עוקבים אחרי המסכים. נאשר את הסכם הרישיון, ונתקדם עם השלבים הבאים. צריך להזין שוב את פרטי המשתמש שלנו עבור אתר MATWORKS, אותם פרטים שהזכרנו מקודם, ופשוט להתקדם בשלבים. במקביל לתהליך ההורדה, אני רוצה להפנות אתכם למספר דרכים שבהם תוכלו ללמוד כיצד להתחיל לעבוד עם MATLAB. נבחר ב-Get Started, קודם כל נגיע למאגר קורסים חינמי שעומד לרשותכם. נוכל למצוא קורסים מבסיסיים ועד קורסים מתקדמים שניתן לעשות אותם אונליין בזמן שההתקנה שלנו קורית, וגם לאחר מכן נבחר במטלאב אונרם. זהו קורס בסיסי של מטלאב, אנחנו רואים שהוא מחולק לסקשנים של עבודה, יש פה כל מיני משימות שתוכלו להתנסות בהם, פרויקטים, דוגמאות, כלי מאוד מאוד שימושי. בנוסף, יש לנו גם את לשונית הספורט, שהיא מציעה לנו מגוון של דוגמאות, דוקומנטציה, פונקציות ווידאוים שזמינים תמיד באתר. הווידאוים יכולים לספק לכם הרבה הדרכות על כל מיני דברים שתרצו לבצע במטלאב מההתחלה והדברים מתקדמים יותר, זו דרך מאוד מאוד טובה להכיר את הסביבה. עכשיו שסיימנו את ההתקנה, MATLAB ייפתח באופן אוטומטי וגרסת הניסיון שלנו מוכנה. ראינו כמה קל להתקין גרסת ניסיון של MATLAB, והראיתי לכם גם כמה טיפים לאיך להתחיל לעבוד בסביבת MATLAB, אז באמת תודה רבה לכם, אני עמית, אתם מוזמנים ליצור קשר דרך המייל שמופיע פה, אם יש לכם עוד שאלות, ושיהיה לכם יום נפלא.